מדי שנה, בין יגון לבין עליצות, ככה פטריוטית לאומית, נשמעת הצפירה החותכת, ועבורי היא מעלה מחשבות, על חלל שאני לא הכרתי, אבל הזכרון שלא טמון בי, יהושע חבר, זכרו לברכה. יהושע הוא אחיו של סבי המנוח דוד, כותב דודי פטימר במעריב אונליין. הוא נהרג במאורעות תש"ח, אולם הוגדר כנעדר עד לפני שנתיים. ולעולם אני לא אשכח את הפנים של סבי, שבכל יום זיכרון, אם היא צפירה ספירה, פרץ בבכי של תינוק על האח שלו יהושע, שיצא לקרב ולא חזר, אבל יותר מכך בכה על גורלו שלא נודע, גופתו לא נמצאה, מקום קבורתו uh, לא היה ידוע. בכל שנה, במקום ללכת לקבר האח, לבכות אותו, לבכותו כראוי, סבי נאלץ להסתפק בזיכרון נושן ולהיאחז בתקווה קטנה שאולי יבוא יום והוא יוכל להשתתח על קבר אחיו האהוב. והסבא נפטר ב-2001, לא זכה להגשים את חלומו. הוא גם לא זכה לדעת שהחלום הזה עתיד יום אחד להתממש, כי זה קרה בשנת 2014. שיחת טלפון מפתיעה, הפרה את שלוות משפחתי, שהותקנה, שגופתו של יהושע חבר נמצאה. שישים ושש שנים אחרי שהוא נהרג. שישים ושש שנים של אי ודאות, של שברון לב, הגיעו לסיומן. יהושע חבר, בנם של שלמה ושמחה, נולד ב-23 ביולי 1928 בעיר חלב בסוריה. ואחרי לימודים בבית ספר עממי עלה לישראל ב-1945. הוא התגורר עם המשפחה בתל אביב. במעורב הוא עבד בפוליטורה על uh, רהיטים. בינואר 1947 הצטרף, הצטרף לקיבוץ נען, עבד בחקלאות. ובהמשך הצטרף לארגון ההגנה ונמנה עם יחידת החבלנים שהייתה בין מגיני העיר תל אביב. ואחר כך הוא שירת בפלוגה ג' בגדוד 42 של חטיבת קרייתי ולחם בקרבות באבו כביר, ביפו, מנשיה, יזור, בדגון. כפר סלאמה, צריפין ובכיבוש לוד וגם ברמלהי. בשנת 1948 היינו יחד בפלוגת חיש פרברים של תל אביב ופעלנו בגבול תל אביב-יפו, מספר מרדכי אלגרנטי, הוא בן 88 היום. הוא היה מקלען החטיבה, חברו לנשק של חבר. ויהושע היה רגם המחלקה. הוא היה בחור טוב, הוא היה שקט, הוא לא, לא דברן גדול. וגם כשהיינו מבלים יחד בערבים, בהפוגות, הוא היה מאלה שנחבאו אל הכלים ולא אהב להתבלט יותר מדי. לעומת זאת, בן דודו יוסף חבר, שלימים היה נהג אוטובוס של אגד וגם שירת איתנו במחלקה, או הוא היה דברן גדול. יהושע היה מדליק את המרגמות, שני אינצ'ים, היה חייל מסור, ונתן את כולו למען הפלוגה. ב-11 ביולי 1948, לאחר כיבוש לוד, ותריסר ימים לפני יום הולדתו 20 עלו חבר אלגרנטי והחברים לפלוגה לרמלה ולחמו. עם פתיחת מבצע דני. וכשעלינו למערב, יהושע היה כמה מטרים ספורים ממני, עם המרגמה. הוא התקרב כדי חמישים מטרים לעומת האויב, ושמעתי אותו צועק, נפגעתי, תעזרו לי. וראיתי אותו שוכב על האדמה, ואת זה משחזר על גרנטי היום. אני נפגעתי ביד, אבל אני הסתדרתי. ולמחרת, אחרי יומיים, כבשנו את רמלה. ואני זוכר שאחד החיילים, הלך לסחוב אותו, להרים אותו, אבל הוא אמר, לא, לא, אני אצליח. ואז נאלצנו לסגת, ואחרי כמה מטרים, כשהמפקד שלח חמישה חיילים להביא את יהושע הפצוע, אז הוא כבר לא היה במקום. מעדויות שהתפרסמו בספר החללים של צה"ל נרשם שהאויב ירה עצרו כדורים, פילח את ליבו של חבר, והוא הוגדר כנעדר. יום לאחר הקרב שבו נפל נכנעה רמלה לכוחות צה"ל ולימים התברר שהליגיון הירדני ברמלה מצא את יהושע והעלה אותו על אמבולנס ישראלי שנסע לבית חולים הדסה בתל אביב אבל לא ידעו של מי הגופה כי גם מהאצל נהרגו שם ואף אחד לא זיהה שזה יהושע ואחרי יומיים הובאה גופתו של החייל האלמוני הזה לקבורה בבית הקברות בנחלת יצחק בתל אביב כשעל המצבה נרשם אלמוני מרמלה 12 ביולי 1948. בזמן קצר לאחר נפילתו של חבר, כתב עליו מפקדו, בעלון, שחבר, הוא היה טוב לכל. לא ידע פירוש להרה לזולת. זמן קצר לפני מותו, עוד הגיע חבר לבקר בבית החולים את אחייניתו שנולדה, שולה שחר. סיפרו לי שמיד כשנולדתי, הוא לקח חופש קצר מהקרב, ובא עם מדים לראות אותי, מספרת שחר עכשיו. הוא אחז אותי בזרועותיו, ואחר כך אמרו לו, שב, תנוח קצת. לא, לא, הוא אמר, אני חוזר לקרב. אז הוא חזר, והוא לא שב יותר. הידיעה על פטירתו של חבר והיותו נעדר, הגיעה למשפחה כעבור שבוע ימים. דוד שלי, אברהם חבר, היה בן 14, כשהגיעו מקצין העיר ומסרו לו את ההודעה על זה שאחיו נהרג. הוא היה כל כך נסער, לא היה לו האומץ להודיע להורים שלו, פשוט ברח מהבית, ברח מהבשורה. וסבתא שלי, שמחה, דאגה שאין שום מידע או עדכון לגבי יהושע שלא חזר הביתה, אז היא הלכה לקצין העיר. אבל שם בישרו לה את הבשורה המאה. עכשיו, מאז 1948, הסיפור הלא פתור של יהושע, חבר ריחף כמו עננה, עמומה, על ראש המשפחה. כל שנה התפללו בני המשפחה שיבוא יום וימצא מקום קבורתו, כדי לבכות על הקבר, במקום תמונתו הדהויה. בתחילת שנות אלפיים נחקק שמו של חבר על אנדרטה של נעדרים שהוקמה בירקון בתל אביב, אבל בכך לא תמה הפרשה. בשנת אלפיים ותשע התבקש סגן אלוף במילואים אריק טיבון, חוקר ביחידת איתור הנעדרים של צה״ל, למצוא את מקום קבורתו של חבר. ובשנת 2012 חלה תפנית בחקירה. כשיחידת איתן החליטה לבדוק את קברי הנעדרים בבית הקברות שבנחלת יצחק. והחיפוש אחר חללי צה"ל שמקום קבורתם לא נודע, נעשה באופן מסודר, החל משנות התשעים, ביחידת איתור הנעדרים. ובהקשר של נעדרי קרב רמלה, נעשו חקירות. אבל יהושע חבר נותר תעלומה. הוא היה צריך למצוא מה קרה איתו. כי ממסמכים ידענו שהוא נשאר שם ברמלה. ובצד שני, לאט לאט התברר שאותה הייתה גופה שפונתה משם. אז עקבנו אחרי הגופה הזאת, וגם אחרי קבר אלמוני שהיה לנו בנחלת יצחק, ואז התברר לנו שלקבר הזה של האלמוני הגיעה גופתו של חבר. ודיברנו עם בני המשפחה, והסברנו להם את הכיוונים שלנו. ולקחנו דגימות דנ"א, דווקא מהבנים של האחות, משום שהדנ"א עובר רק דרך דם האם. וככה גילו. ב-27 בנובמבר 2014, אומתה העובדה שהחלל שקבור בקבר האלמוני הזה הוא יהושע חבר. ורק אז נערך טקס גילוי המצבה, 66 שנים אחרי נפילתו בקרב ברמלה, בנוכחות המשפחה המלאה, בנוכחות סגן אלוף טיבון, ומאז מציאת קבורתו של חבר, בני המשפחה עולים. כל יום זיכרון לקברו, מניחים נר נשמה לזכרו. בטקסי יום הזיכרון המסורתיים שנערכים בבית הקברות בנחלת יצחק, מזכיר המנחה את מציאת מקום הקבורה של החלל הנהדר שנהרג בקרב רמלה, עקוב מדם. ובכל יום זיכרון, בכל שנה, אני הולך לקבר של חבריי, לפלוגה שנהרגו, וגם לקבר של יהושע. מאז שגיליתי מקום קבורת ההומו אל גרנטי, אני היחיד שעדיין חי. זה עצוב מאוד. הם הגיבורים, החי לנשק, שלחמו למען המדינה בלב מלא. השיר שאנחנו נשמע עכשיו...